תודה רבה על הזמנים. תודה רבה למוזיקאים. נסתדר פה טיפה. ברוכים הבאים לרפטל ירוק. כבוד האביב. שכדאי להפיץ הרצאות קצרות. אנחנו קצת פספסנו את זה בפעמים הקודמות, נקווה הפעם לעמוד באתגר. הרצאות קצרות, הנושא היום ירוק, איכות הסביבה, אדם וסביבה. זה נושא ש... נחזור שנייה לתמונה שלפני, כל הכלניות והכיתוב הירוק על כלניות קצת מוזר בשבילי, כי אני לא רואה אדום על ירוק מעבר צבעים. ואני לא מספר את זה כדי... רגע, מה עשיתי פה? לא מספר את זה כדי לעורר איזשהו נושא מיוחד, חוץ מלהדגים. אבא, אתה לא עבר צבעים. סליחה, אני מסתבך פה. להדגים משהו מהרעיון של ערב טד, שבא לא לחסות נושא, אלא להיות פתח. לפתוח חלון, שתראו שבכלל יש בית שאולי אפשר להיכנס אליו וללמוד עליו יותר, לעורר את הסקרנות. אז סיפור על עיוורון צבעים אולי ישכנע, אולי יגרום למישהו להגיד, זה מעניין, ואולי תלמדו על זה משהו דרך האינטרנט, דרך קריאה. זה הבסיס לרעיון של הרצאות TED, רעיון לזרוע זרע של רעיון. ואנחנו מתעסקים באדם בסביבה. הראשון שהתעסק ב... הכתוביות לא עוברות לי. רגע. למה הכתוביות לא עוברות לי? כן, אורי, מה לעשות? בסדר, אבל אני זוכר בערך מה יש לי להגיד, אז... אנחנו מדברים על אדם בסביבה. סליחה על הקשיים הטכניים. תומאס רוברט מלטוס, היה הראשון שעסק בנושא הזה בצורה מדעית, בתקופה שמדע... לא ממש היה דבר מוגדר בקיים. היה כומר בתהילה כפרית באנגליה, שם לב ש... בתור כומר הוא רשם הטבלות ולוויות, כלומר לידות ולוויות ולידה ותמותה. שם לב שנולדים הרבה יותר ילדים מאשר מתים בתקופת התאונה שלו, ושם לב שרוב הילדים נולדים למשפחות עניות, והוא די הזדעזע מהעוני שבו אותם ילדים גדלו, והוא הבין שמספר הילדים שנולדים גדל הרבה יותר מהר מכמות האוכל שמייצרים אותם כפריים אנגליים. המסקנות
המסקנה שלו הייתה שזה אוניברסלי, שזה קורה בכל מקום, לא רק לבני אדם, זה קורה גם לבעלי חיים. אם שועל אוכל ארנבת, וזאת הארנבת היחידה שיש בסביבה, בשבוע הבא השועל הזה ימות. אם ארנבת אוכלת עשב, והיא גומרת את העשב שיש לה בחצר, בשבוע הבא הארנבת הזאת תמות. כלומר, צריך גידול של אמצעי, גידול של מקורות המזון, שיהיה הרבה יותר גדול ממספר בעלי החיים שניזונים מאותו מזון. וכאשר זה לא קורה, יש קריסה של האוכלוסייה. מי שיכול להשיג מזון חי, מי שלא יכול להשיג מזון מת. והמסקנה שלו הייתה מאוד מאוד עצובה. הרבה מאוד כלכלנים ומדענים מכל מיני תחומים הושפעו מהרעיונות שלו, דרווין היה אחד מהם. ועבר, כל זה היה נכון עד לזמנו. הגיעה המהפכה התעשייתית, הגיעה המהפכה הירוקה, הכניסו מכונות לחקלאות, הכניסו מדע לחקלאות. כמות המזון שאפשר היה לייצר פתאום התחילה לגדול ולגדול ולגדול, עד היום עדיין הולכת וגדלה. אם בתקופת מלטוס משהו כמו 95% מהאנושות היו עסוקים בחקלאות, בייצור מזון, היום זה 3% או פחות אפילו. ובאותו זמן הירידה בעולם המערבי הולכת ויורדת, כאשר אנחנו רואים את זה אפילו בחברה החרדית בישראל, שזה הדוגמה, הרבה שנים זה היה הדוגמה לתראו זה לא עובד, הנה זה כן עובד גם פה, מספר הילדים במשפחה הולך וקטן. זה לא קורה במה שנקרא העולם השלישי, אבל גם בעולם השלישי זה הולך וקורה רק בקצב הרבה יותר איטי, כי גם התנאים שם באופן כללי הרבה פחות משתנים. מצד שני, אנחנו, מצד שלישי, אנחנו אותו מדע ואותה תעשייה שמאפשרת לנו לייצר יותר ויותר מזון, גם מזהמים את העולם שבו אנחנו חיים, וקוראים לנו נזקים אחרים. ומצד רביעי, הבעיה הבסיסית שמלטוס הצביע עליה, של פחות ופחות, יותר ויותר אנשים ופחות מקורות מזון, כלומר משאבים מוגבלים, עדיין קיימת. גם אם נעבור לצרוך את כל האנרגיה שלנו מהשמש ונמחזר את כל הפלסטיק, עדיין נגיע מתישהו למכרה האחרון שממנו אפשר להוציא ברזל, ולמכרה האחרון שממנו אפשר להוציא הליום למשל. מישהו היה ב-MRI, אז הליום זה חומר שנחוץ ל-MRI, וכמותו על כדור הארץ סופית. להמשיך ולגדול, להמשיך ולהגדיל את רמת החיים שלנו, אנחנו חייבים למצוא מקורות מזון חדשים, מקורות משאבים חדשים, מחצבים חדשים, והנושא הזה עד היום אין לו תשובה חוץ מ... כן, לא, הוא לא צדק. חקלאות משתנת, כן. לא, הוא לא צדק, אנחנו כאן להגיד שלא. טכנולוגיות חדשות, מקורות אנרגיה שלא מזהמים, מחזור, שימוש יעיל יותר במשאבים קיימים, מציאת משאבים חדשים, חינוך לזכויות לנשים שיוביל להקטנת הילודה, חינוך לזכויות לנשים שייתן מוחות שיחשבו על הנושא הזה ועל נושאים אחרים, מנקודת מבט לא גברית, כי במשך 2000 שנות ההיסטוריה האחרונות, 99% ממי שחשבו על זה היו גברים, וסוג הפתרונות שגברים חושבים עליהם עשוי להיות שונה מזה שנשים יחשבו עליהם. חינוך לנשים שאולי אפילו יעזור להביא נשים להרצות בטד בגלאון, אני אשמח מאוד אם זה יקרה, אני היום רק מרצה אחת. הפתעה מוזיקלית הייתה אמורה להיות בפניי, אבל בגלל הקשיים הטכניים הייתה אמורה להיות אחריי, בגלל שהיא מתכנית לפניי. אנחנו
מבחינת גלעד על זכויות בעלי חיים, האישה היחידה בערב הזה, אבל אני מקווה ליותר, יהודה נווה על תשתיות ירוקות, גלעד אלירז על אובדן והשבת מזון, אסף בן ארוש על חקלאות משקמת, מתי ברק על מה שמתי ברק החליט, או החליט, אלעד זלקין על אנרגיות ירוקות, ושנייה אחת לפני זה, נוותר על זה. רגע, זה לא היה צריך להיות פה בכלל. טוב, אני אגיד את זה מהראש כי המערכת פה קצת נגדנו היום. שנייה אחת לפני שנתחיל עם ענת, ערבי התד הבאים שלנו, ערב תד גבורה, מתישהו בין פסח ליום העצמאות, יעסוק לא בסיפורי גבורה, זה תלוי במה שאתם תציעו, לא בסיפורי גבורה, אלא בכל מה שקורה מסביב לנושא הגבורה, איך נהיים גיבור, מה קורה אם אין גיבורים, מי היה גיבור יותר גדול, יוני נתניהו או הנער ההולנדי שתקע את האצבע בסכר עד שיגיעו חברים לעזור לתקן את הנזילה? איך מחנכים מישהו לגבורה? האם גיבור בתרבות אחת יהיה גיבור בתרבות אחרת? וערב התד הבא שאחרי זה יעסוק בספורט, אנחנו עוד לא קבענו תאריך. אמרו לי שיש אולימפיאדה בקיץ, אולי אנשים לא רוצו לעסוק בספורט אחרי זה. ערב ספורט, ערב תד ספורט בלי להזיע, בלי להתנשף על מה הספורט עושה לנו, מה אנחנו עושים לספורט, למה אוהדים מישראל אוהדים קבוצת כדורגל מספרד, מה זה בכלל קריקט? רעיונות והרצאות. אני אשמח לקבל הצעות להרצאות ונצטרך לעבור הלאה. תודה רבה ענת.